עדי אומרת לי, עמית לא עונה. אחרי זה התברר שכבר ב8:17 דקות, זה הפעם האחרונה שהוא נראה בוואטסאפ והוא לא עונה. שולחת לו הודעות, הוא נסה להתקשר, הוא לא עונה. אני אומר לו, עדי, בוא נחכה, אולי יגיעו בשורות, בוא נחכה, בוא נהיה חזקים. עמית כל הזמן נכנס ויוצא לי מהראש, כל היום הזה נכנס ויוצא לי מהראש, והמוח כרגע לא פנו להתעסק בזה. אנחנו רואים שם טויוטות, פיקאפים כאלה של טויוטות, עם אנשים מאחורה, אנחנו עוד לא מבינים, ואנחנו לא מבינים מה זה, מי הם אמרו, והוא שואל אותי, זה כוחותינו. ניב שואל אותי, זה כוחותינו. אני אומר לו, תשמע, לא... נראה לי, לא יודע. נכנס הביתה, אני אומר לידי, המצב לא טוב. נכנסו מחבלים לקיבוץ, אני לא יודע איך זה הולך להיגמר. זאת אומרת אני מתחיל את היום הזה מייאוש, אני מתחיל אותו ממינוס. ואז עלה לי רעיון לעלות לגג. מהגג יש לי תצפית על הפתחים של הבית, על שני הפתחים העיקריים של הבית, ואם מישהו מתקרב אני יכול לשמור על הבית מהגג. אבל אני רואה אותם הולכים, אני מעריך שהיו שם משהו כמו 20 מחבלים לפחות, הולכים לאורך הגדר לכיוון השער, וכנראה שמחפשים מאיפה להיכנס. עכשיו אני עם נשק, אני צריך לעשות משהו, מה עושים? צריך להתחיל לא לראות, להבריח או לחסל. כמות מאוד מאוד גדולה לחסל אותם. בחיים לא יריתי בבן אדם. הפחד העיקרי בלבצע ירי זה שלקבל אחרי זה תופת של אש חזרה לבית, יש לי משפחה בבית למטה. ובאיזשהו שלב אני מחליט אני יורה רק בבודדת ורק ירי מדויק. לא מתחרה על הנשק, וגם בהבנה שאם אני בזבז תחמושת לא יהיה לי מאיפה למלא אותה מחדש. יורה כמה כדורים, בכדור השלישי או החמישי, הורדתי שם מחבל. אני עומד שם עם כוח צבאי, וזה שני חיילים, בין שני ממדים, ואני קולט שאני עומד ליד גופה על הרצפה. שאני לא ידעתי מי היא, לא זיהיתי מזה. הוא לא נראה לי מחבל. הוא לא היה לבוש כמו מחבל, הוא היה בגדים קצרים, נעליים טקטיות כאלה שהולכים כיתות כוננות, ואיזושהי חולצה זוהרת. חייל שזוחל בלי מכנסיים פתאום פצוע לפינוי. חייל אחר שאני רואה אותו נופל מאיזושהי עמידה או מקריאה, אני לא זוכר באיזה פוזה, הוא היה פשוט נופל על הרצפה. ברור שהוא קיבל כדור איפשהו. עוד חייל, סוחב חייל אחר פצוע. ואני מבין שהמצב לא טוב. חטפתי פיצוץ לתוך הנשק. פגע לי בנשק, המחבל פגע לי בנשק. הוא ירה כמה כדורים וחלק מהכדורים פגעו גם בקיר, ורסיסים ונתזים מהקיר פצעו אותי פה. שריטות קלות, לא משהו שאפשר להתגאות בו. פגע לי בנשק, השביט לי את הכוונת הקדמית של הנשק ואת הכוונת השלכה שיש לי כתוספת על הנשק. אני רואה במעורפל את המעבר בין הבתים של עמית ומה שמולו. זאת אומרת, את המרכז של השכונה, איפה שכל הבלגן. הבנתי שהתבצרו שם מחבלים באחד הבתים, אבל אני לא מצליח לראות לשם. וגם אין לי כוונות. אז אין לי הרבה מה לעשות, ואני מתחיל להתבשל לי המוח. ואני גם הרגשתי לאורך כל היום הזה שפיזית אני לא בנוי ללחימה, אני לא יודע להילחם. אני פיזית לא יכול גם לרוץ, לא מצליח לרוץ לטווחים בינוניים ומעלה. לא מצליח להתכופף, אני יורד לקריאה, ברכיים מתחילות לכאוב. משתדל להתעלם מהגיל, אבל כנראה שהוא עושה את שלו. עולה הבוקר. הוא לא יודע מה קורה. אין לנו תשובות מעמית, אין לנו תשובות מאף אחד. סביבות שעה 9 בבוקר, אני מקבל טלפון. אני רואה יניב בטלפון, מתקשר אליי. כולו בוכה. בוכה. אני לא מבין מה הוא אומר. ואני בראש מבין שהוא בא להגיד לי שזיהו את עמית ועמית מת. אבל זה לא מה שהוא אומר לי, ואני לא מבין מה הוא אומר. ואז בסוף שלב אני אומר לו, אבל אני לא מבין מה אתה אומר לי, והוא אומר לי, ירון. רצחו גם את... רצחו גם את ירון. ירון רבש"ץ בן ניר יצחק. חבר ילדות שגדל איתנו. ואז אני אומר לו, אתה בטוח שאתה בא לספר לי, לתת לי מה שנקרא את הבשורה. שאתה בא להגיד לי על עמית בכלל.
אני לא מספיק לסיים את המשפט הזה, ואני רואה את עדי פורצת כבר בבכי. מסתכלת בחלון, היא רואה את בובו ונועה מרק מגיעים לדירה. היא כבר הבינה. לא הצלחתי להבין עד הסוף. ניסיתי לנסות להבין איך הוא מת. לא יודע למה זה היה לי חשוב. אם זה הרימון, אם ירו, אם היה יותר מזה. ומה שנצרב לי בזיכרון, חברים שלו שהביאו את הארון, באו כמוהו, ג'ינס קצר ויחפים. כך הוא היה מסתובב. יחף כל הזמן. גם בחורף. 6 מעלות בחוץ הוא מסתובב יחף. אבל עושים משהו. הוא אומר לי, עזוב, זה לא נוח. אבל רטוב, הוא אומר להתייבש. בהתחלה היה קשה, בסוף התרגלתי. מפה אני גיבור גדול. אני היום חוזר לקיבוץ, חוזר למה שהיה קודם, פחות אחד, כמה שאפשר. מה שמחזיק אותי, ואני מנסה לחזק גם אנשים אחרים, שאני אומר שעם כל הטרגדיה ועם כל האבל, החיים ממשיכים. צריך להמשיך לחיות אותם, לא צריך לשקוע. אנחנו לא נשכח את המת, אנחנו לא נתעלם מהמת. אנחנו נחיה. הכי טוב שאנחנו יכולים. הנסיבות האלה. וזה מה שצריך לעשות.